הייתה סונה זה סתם משיבת לקות. ורומטרון, כי היי פרולמה זה יותר תפילה עם ראש השנה מן הישיבה. כלומר, היי פרולמה. ולא הספיקה לנסון טוב, כי היי קוסטה זה הלכה ולתורה. והי דיפרנציה, כס. קוסטות אופטנמוס דוס טיפות ותקיות. uno los primeros miocha y los segundos es de mioma cuando están en la amidad de Musaf hay tequiot ahora hay diferencia entre los dos tequiot el tequiot de miocha según el Shulchan Aruch necesita hacer a ellos en uno respiración neshima achat tequiot de meumat שתי נשימות. אור, לפרסונה כפנסר, לוס פוסקים כפנסרון, באיזה נשימה אחת, סיגון אלוס, שצל ועשר זאת נשימות, נוסריו אפילו בדיעבד. לפוסקים דפנסר זה זאת נשימות, תיוס זה נשימה אחת, סביו בדיעבד. איתון זה קי סימוס, הסימוס הוא נרגלו, מיושב נשימה אחת, מעומד זאת נשימות. סיגון מוצו פוסקים, זה מעומד אס דות נשימות, פרמנט אל החזרה. ולא לתקיעות, כי הסמוס בלחש, תמי הנשימה אחת. פרקד, וסביב זו חובה לתות אותו פיליונס. לא, הרמה, סיגון הרמה, קוסטום ברעת, זה טוב לחסר דות נשימות. נמצוא סיגון להלכה, כשמחן לא פנסה על איזה הלכה, כאסס, לתתונה כאסס כמו הרמה, לא סביב זו חובה אפילו בדיעבד. סיגון המבינה פה, כי איזה עשר הקוסטום איזה עשר זאת נשימות. זה סיגון השולחן ארוך, לא עושה איזה חובה, אפילו בדיעבד. לא פרסון לכנס קושר תקיעות הרמה, לא עושה איזה חובה, אפילו בדיעבד. כמו זאת נשימות? עשר, פעם תוקע סבי. אבל לקוס העת, נגיד לסביב כאן זה עשר, כשמרים תרועה, עשה מה? לסביב עשר עד עשר. עשר אמונו. איזה כספיר זאת נשימות. אם זאת אומרת, הכיס, הפרובלמה זה לתורה, פה כתקיעות, את מהתורה, אם אתה עושה את זה, למרות שלא הפרובלמה, זה מצווה זה לתורה, כנו סביו, בדיעבד, תיגון לפרסונה, כפנסר, כמו שולחן ערוך. זה לא את קוסה, סימפלי, אי קוסה, כתקה על הסונטר. זה לתורה, לא? הוא כיום תרועה. תורה, בטח, תרועה. אורית הקודם, זה שולן פולנקו, עברנו פוקיטו, יאיר חכמים גרנדס, נור חכמים שקיטות, עברנו מסבור לסמא כזו ביוד הנשיא את הקלרה, זו ביוד את הקוסה נועס את הקלרו. עשום זו את השיא. איזה דיסקוציון מוי גרנדה, סובר אי פרסונה זה שבת, כתומה סופה, תנה למז'וריה סולידו, מנוריה ליקידו, זה את הקופינלו ענדה זה שבת, הוריד את הספריו, וכרה פונה לו פרקלנטר לו, תפועדה או לא פועדת. תודה סבא, זה רבנו ירוחם, סיגון נון טקסטו, אבל איפה סכימו אימפורטנטס, אין אצל איזו, זה מנחת כהן, אמר שם, הפרי מגדים, איליסטה, זה מה זה טרנטה. זה לא דיזה זה פועדת. אבל איתה היה אותו הזה, סבא סיד, כן, לא, לא פועדת. לא נעשה לסונטו, לכן זה פרסרון, זה תודה סבא, זה דיסקוסיון, זה סלמנטס, טקסטו, זה לבית יוסף, לא נעשה אי, אלא פונטו את הסיד. הפונטו אס, כואנדו אסטל הליקידו מצטמק ורע לו, אסטה מוצ'ו פוסקים, למלחת כהן הסאונו דלות גרנדס ואוטרו, ובית יוסף את קריסטו מוי קלארו, זה ספרמידינו, הוא מקצה הזיגינו. איתו זבא זה סנטנדר הקוסה, כואנדו מאז'ורי הסולידו, והמנורי הזיגינו. מנורי הליקידו, לכן בקרה קומידה קון פוקיטו ליקידו. זאת אומרת, איך מצטמק ורע לו? כואנדו אסטר בחר לליקידו, אין לו קרק. לבזוריה לא הקטו. שיש עשי מצטמק ורע לו, הבית יוסוף טרחו, זה סטאפר מטידו. זה קלנטר לו. האורה, היא מלחת כהן, לפי מימוד שפוסקים, אין תארץ מגן אברהם יוטו, הספיקרון דעשי את האופיניון לשולחן ערוך, שעבור לה דיסות הקוסה. אבל המזוריה לא פוסקים דיסן את הפורמה. זאת זו ההלכה, כואנדו אסטר מצטמק ורע לו, סטאפר מטידו. דיסה חמבדיה, שהמז'וריה אל סולידו, מנוריה פוקיטו אל זה דיקידו, זה מצטמק ורע לו, מצטמק ורע לו, אתה מותר?
זה מרצון. עשו את זה מרצון, זה דיסקוסיון, זה נוסעות קונט הארס אופרה הרבה. קונט הנס מנורי הפיקיטו, קוראים את הנוער בפורסנטו ליקידו. היי נוער, הפרסון לא כלב אותו ליקידו. זה לא צריך להסתמק ויפה לו, היי איתה פרולידו. אם זאת אומרת, אין לדיסקוסיון לסמוי פוקיטו. קונט הנס להסתמק ורע לו, תודו ספטמוס, זה סמטידו. קונט הנס להסתמק לטוב לו, תודו ספטמוס, זה פרולידו, כל קונדיציונית. זאת אומרת, זה נצא לה כבר דיסקוסיון, קונט הנס תמוס דודה, איך להסתמק ויפה, להסתמק ורע לו. שיגון חמובדיה לכולה, שיגון אותו את זה שיתה להחמיר. מה לא רבי? זאת אומרת, אי בסיס, קונט הנס פרסון סקה, una topa ve muy poquito de líquido todos aceptaban el permitido ahí no hay ningún problema no hay si dieron bien solamente cuando es mucho líquido debe estar meg de apelo ahí está la discusión de está prohibido quiero saber esto porque muchos de vos pensaron que solamente el problema es de textos no hay problema de textos problema de alajá mamás ואיזה, את המנחת כהן, מרשם ברזם, אפילו מגדים, ואי, סטרה, מוי פוסקים אימפורטנטה, מסתמק ורע לו, פרמיטיר. אבל כנראה היה צולדת, כן, בוודאי, מסתמק ורע לו, אפילו היה צולדת, זה מדובר.